רבותיי, הרמב״ם כותב שיש מצווה ללכת לחולה ולהתוודות איתו. יש חולים בר מינן שהם כבר, הרופאים אומרים שזה רגע אחרון. אם זה רגע אחרון או לא אחרון, רק השם יודע. לפעמים אתה חושב זה רגע אחרון, אמרתי לכם, הוא חי החול, הרופא מת. אלא, אין בזה הגדרות. הרופא יכול להגיד, שמה, יש לו שעתיים. והרופא לא יודע שיש לו שעה. מה אתה יודע מה החיים שלך? אתה לא יודע כלום. השבוע הייתי באיזה מוסך בפתח תקווה. שמה זה ערבי אחד שהיה עובד שם, קראו לו ברי. סוס כזה. אמרתי לו, תגיד לי, איפה ברי? ברי ושמה ברי עדיף. איפה ברי? אמר לי, ברי מת. אמרתי לו, מה מת? זה יכול למות, טיל לא מוריד דבר כזה. אמר לי, אתה לא מאמין, היה בן 38, הלך הביתה, ישב בשירותים, דום לב הלך. רבותיי, אלה אוכלים שמן זית, זיתים, לחם שחור, עם שמנת. יש להם סדר. יש להם גוף, זה עריות. בום, אין בן אדם. אז יש גבורות. מטורף. רבותיי, שכל אחד יבין. הקדוש ברוך הוא ממתין, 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 ממתין. אומר הרמב"ם, תשמע, יש חולה. יש מצווה להתוודות עם החולה. תגיד לחולה שיתוודה. על החולה נבהל. החולה שומע שמתוודים איתו, הוא מבין שכנראה שהוא צריך למות. אומר הרמב"ם, תגיד לו. לא כל המתוודים מתים, ולא כל המתים מתוודים. שמעתם איזה מילים יפות? תדע לך, לא כל מי שמתוודה, יש כאלה חושבים, הוא יתוודה, הוא ימות. מה, וידוי הורג? וידוי הורג? וידוי לא הורג. שאנשים פחדים לעלות לתורה, בספר תורה, בפרשת כי תבוא, בכללות, עוד מעט, פרשת כי תבוא, פחד לעלות. ובאו עליך כל הכ... עם הלב. מה עושים? בוחרים איזה אחד מהקהל, מחלוע כולו. תעלה אתה. באו עליך כל הכללות האלה, שיקחו אותך. אנשים מטורפים. רבותיי, אני הראשון מוכן לעלות בפרשה הזאת, בכללות. כי התורה היא כולה ברכה, והכי מצחיק. על מה השם נותן שם כללות? על העבירות שהוא עושה. אם תעשה את העבירה, אז תקולל. תראו, לעשות את העבירה הוא לא מפחד, ולעלות לתורה הוא מפחד. זה לא אהבל. אז מה זה? אחד מפחד לקרוא עכשיו מה אומר הרופא על המחלות, אבל לעשות את כל מה שהרופא אומר שזה גורם למחלות, הוא לא מפחד. זה לא מטורף. זה משוגע. מה אתה מפחד לעלות לתורה? הוראית כולה שמה דקות שבריחוי. התורה זה כולה שמות שקשור אומר, אז הוא הרקדוש. הכל זה ברכה.